שמי דוד ברומברג, ובשבעה באוקטובר 2023 מצאתי את עצמי בלב סיוט שאף אחד מאיתנו לא היה יכול לדמיין. הגעתי לפסטיבל הנובה עם חבר טוב שלי בשם אסף ובחורה שאספנו בדרך. זה היה ערב שמחת תורה, אווירת חג, מוזיקה מעולה והמון שמחה באוויר. כל אחד מאיתנו הרגיש שהוא חלק ממשהו גדול. פסטיבל שהיה אמור להיות חגיגה של חופש, חיים ושלום. אבל אז הגיע הבוקר של 7 באוקטובר, בשעה 6:29, פתאום נשמעה אזעקת צבע אדום. ברגע הראשון לא נבהלנו. בישראל למרבה הצער, התרגלנו לשמוע אזעקות ולהמשיך הלאה. אבל הפעם זה היה שונה. בתוך דקות התחילו להגיע יריות קרובות. ממה שהתחיל כרגע של בעלה, הפך במהרה לפלישה מזוויעה של מחבלי חמאס. הבנתי שזה הרבה יותר גרוע ממה שחשבתי. תפסתי את חבר שלי ואת הבחורה שהייתה איתנו, וברחנו לכיוון הרכב. כשהגענו לצומת, עמדנו מול בחירה, ימינה או שמאלה. ואז הופיעה מכונית מחוררת בכדורים, ואנשים בתוכה צעקו לנו בפנוקה, לא לפנות ימינה. הכדורים שרקו מעל ראשי, ואני ראיתי אנשים סביבי נופלים כמו במטווח ברווזים. זה היה רגע של אימה מוחלטת, ואני ידעתי שאנחנו חייבים לרוץ על חיינו. אני זוכר שהסתובבתי להסתכל אחורה וראיתי טנדר עם מחבלים לבושים בשחור, עם מקלעים כבדים, יורים על כולם. הם סגרו עלינו משני הכיוונים. ברחנו לשדות, אני לא יודע איך, אבל הצלחנו להישאר בחיים. ריצה בלתי פוסקת של 2 קילומטר, מוקפים במחבלים, עד שהגענו לעץ שיטה. שם התחבנו, אני ועוד 9 אנשים. 10 שעות בחום שהולך וגובר, בלי מים ובלי אוכל, ועם תחושת פחד שאי אפשר לתאר. ניסיתי לשמור על קור רוח, אבל בכל רגע הרגשתי שהכל עומד להיגמר. ואז כאילו מתוך סרט, שמענו קולות באנגלית עם מבטא ערבי כבד. 13 עזתים מצאו אותנו, הם לא היו חמושים, והם ניסו לשכנע אותנו לבוא איתם לבאר שבע, אבל כמובן שסירבנו. למזלנו, אחרי 15 דקות שהם הסתובבו סביבנו, הם פשוט קמו והלכו. אחרי 10 שעות של פחד, הגיע הגיבור שלנו, אבא של חבר שלי אופיר. הוא סיכן את חייו תחת אש, הגיע לחלץ אותנו והביא אותנו לתחנת דלק קרובה. שם ראיתי את המראות הקשים ביותר שראיתי בחיי, גופות, הרס, זוועה של מלחמה. שום דבר לא היה יכול להכין אותי לזה. באותו יום איבדתי מעל 40 חברים, ואחד מהם עדיין חטוף בעזה, חברי אלי הכהן. למחרת, מבלי להפסיק להקל את הזוועות שעברתי, גייסו אותי לצבא ונסעתי צפונה לגבול לבנון. המעבר היה חד וכואב, אבל היה לי ברור שאני חייב להצטרף למאבק ולהילחם למען החברים שלי. מתוך החושך הזה, מתוך החושך הזה התחילה להגיע תמיכה מכל העולם. מכתבים, אוכל, ציוד, כל מה שאנשים יוכלו לשלוח כדי לעזור. זה היה הרגע שבו ראיתי את העם היהודי כולו מאוחד, בלי שמאל או ימין, כולם יחד למען מטרה אחת. אך לצד כל האהבה שקיבלנו, ראיתי גם את השנאה. אנשים ברחבי העולם שלא מבינים מה אנחנו עוברים, שופטים מבלי לדעת, עם המון שנאה כלפי ישראל וכלפי היהודים. אבל אני יודע דבר אחד, אנחנו גדלנו על אהבה, על ערכים ועל הגנת המולדת.
אנחנו חזקים, אנחנו מאוחדים, אנחנו אוהבים, ורק אהבה תנצח. את המילים האלה אני מקדיש לחברי היקר שנרצח בנובה, גידי יחיאל, ולכל החברים שאיבדנו באותו יום נורא. גם ברגעים הכי קשים לא הצליחו לשבור אותנו ולא ישברו את עם ישראל. בוא נתפלל שכל החטופים יחזרו הביתה היום. לא עובר יום מבלי שאנחנו חושבים עליכם. עם ישראל חי, ואנחנו נרקוד שוב. We will dance again. Thank you very much. Thank you very, very much.